אהלן, אהלן, מה העניינים? אהלן, אהלן. טוב שבאת, תשמע, אתה יודע מי רוצה למכור את האוטו, אבל למה קראתי לך? למה תראה, זה אוטו לא טוב, הצבע שלו דפוק, המנוע שלו אכול, אתה יודע שהוא אחרי תאונה, אני לא יודע לדבר, אני אצטרך. אל תדאג, אל תדאג. אותך, אתה כבר יודע לדבר, אתה יודע מה. אל תדאג, שתי מילים שלי, העסק סגור. קרא לו מחיר, זה אחוזים עליי, אבל, אה? כן, כן, תשכנע אותו, זה אוטו טוב. אל תדאג, איפה הוא? צריך לבוא? מה שלום האישה? שלום. אהלן, נעים מאוד. נעים מאוד. אהלן, שלום. שלום. כן. מי בעל האוטו? אני בעל האוטו, זה גיסי, נעים מאוד. מה אני יכול לעזור לך בבקשה? אם אפשר קצת פרטים. תראה, הרבה אין מה לדבר. יש לך פה אוטו מציאה. אוטו אשתו נסע עליו מפה לעבודה, 3 קילומטר יום. זהו! מנוע חדש, אחרי אוברול, אקזוז חדש, אתה מבין? יש לך בפנים רדיאטור חדש, הכל חדש, צמיגים חדש, אוטו בומה, מה יש לדבר? עליות לירושלים, כמו נמר סוחב, אתה יודע מה? 4 פעמים אילת, צדניות, כל האוטו, כולם הילדים נכנסים, אין, פשוט אין, זה אוטו נמר, אין ויכוח בכלל. גם מנוע? מנוע, בוא תראה, זוז, בוא תראה מה זה מנוע. זה מנוע, אין, רק עובד, אתה מבין? חלפים זולים. תראה, עכשיו לא ניקינו לך פה את המנוע, זה לא אחרת יעני מנקים לך את האוטו, זה שחור, זה אוטו עובד, זה מנוע שחור מעבודה. אין מקום שהמנוע הזה לא הגיע, אתה מבין? אין, אני מדבר איתך פה על מציאה. למעשה אתה קונה פה מציאה, זה הכל, זה הכל. תגיד, איזה יד זו? תראה, רסמי, האוטו יד רביעי, אבל למעשה האוטו יד ראשונה. אתה מבין אותי למה? כולם במשפחה החליפו ידיים, גיסי קנה, סבתא שלי החליפה, הדודה, הילד הקטן, תמיד זה הכל. כאילו יד ראשונה. אתה מקבל למעשה יד ראשונה. הבנת אותי? טסט, אחי, טסט. אל תדאג, יש לה טסט לשנה, איך שמגיע לך הטסט תרים לי טלפון, אני מכיר את כולם, אתה מבין? אין ויכוח בכלל. תגיד, בוא כסף, בוא נדבר תכלס, כסף. תראה, המחיר של המכונה, 7 במחירות. אני רוצה בשבילה 7.5. 7.5 למה היא מושקעת? לא, זה קצת יקר לי. יקר. תשמע, אתה קונה אותו טוב. 6,800. תגיד לי, אתה עושה צחוק, מה קרה לך? מה אתה מסתלבט עלינו? אוטו מושקע, השקיע עליו. 6,800, נו. 7,300, יאללה, מהר, תאמין לי, נפלט לי בטעות 7,300, רציתי להגיד 7,800. 7. יאללה, 7 סגרנו, נו, 7 סגרנו, יופי, על הכסף, עניין. בסדר, יאללה, תקטע. אפשר לסגור את העניין? מה זה סגור? כבר עוד 2 דקות אני מוכן למישהו אחר. צ'ק בנקאי. יאללה, זריז, יופי של גיס יש. ברבלק, תביא, ברבלק, אני מחכה 2 דקות אם לא אני גמור. יאללה, טק-טק, 7,500, 7,200, לא אתה מוכר אותו ב4. לא מוכר אותו! מה לא מוכר? מה קרה לך? אוטו מעולה, מה נפרד למכור אותו? מה, תראה איזה אוטו טוב, מה, נוסע על אילת 4 פעמים צדניות, מה תראה לך טסט לשנה? מה, אני עושה טסט, אני מתקשר אליך, אתה מסדר לי הכל, אוטו מעולה, מה נפרד? לא מוכר.